כבר. למרות הזרות, ראש הממשלה נתניהו אתמול, אם יש לו שכל, החמאס יפסיק את האש ואת ההתפרויות האלימות עכשיו. גם היום נרשמו הפגנות אלימות בגבול עזה. מטענים הושלחו לעבר הגדר. צהל תקף ברצועה, כך נראה עוד יום בעוטף עזה. מדיניות החתול והאכבר מול הטרור העזתי לא עובדת. לפעמים הולכים רחוק ומחפשים כל מיני מענים מסובכים לבעיות שהן לא כל כך מסובכות. לכן במקום להרחיב ולצמצם את מרחב הדייג, במקום להכניס ולעצור דלקים, צריך פשוט להרוג במחבלים שרוצים להרוג אותנו. וכחלק מאותה שגרה, גם היום שרי הממשלה לא הפסיקו להתווכח. שר הביטחון ליברמן לא נשאר חייב, והגיב לבנט גם אם לא ציין את שמו. לצערי חלק מן השרים, למרות התלהמות בחוץ, בקבינט אומרים דברים בדיוק הפוכים. אני לא יודע, לא זוכר מי, אבל יש שרים שאוהבים לפזר סלוגנים בחוץ, בקבינט מדברים דברים הפוכים. ובעזה סיפקו היום תשובה למסרים שיצאו מישראל. כשהוא נמצא מטרים ספורים מהגבול, בכיר חמאס הזהיר את שר הביטחון ליברמן, ההפגנות יימשכו עוד זמן רב. ופר עליך יא ליברמן, אתוריד מנה אן תختبر غזה ומסירות العوده عليك ان تدرك ان المسيرات في تصاعد وفي تنوع. כך או כך, רצועת עזה עדיין תהיה במוקד ההתרחשויות בימים הקרובים. הקבינט יתכנס ביום רביעי, ובחמישי יגיע לאזור ראש המודיעין המצרי, ויפגוש בכירים ישראלים ופלסטינים, בניסיון להגיע שוב להסכמות על רגיעה בעזה.